אנחנו מסתכלים בכמה כיוונים. אחד, אנחנו כרגע הולכים להוציא עוד כמה חודשים, ממש בחודשים הקרובים, RFP לגבי ענן הפרטי, שיכלול את כל החלקים הנדרשים בשביל להקים ענן פרטי בבנק. זה אומר, מעל הוירטואליזציה שכבר אנחנו בנינו, אנחנו רוצים להוסיף גם פורטל סל-סרוויס, מנוע של workflow אוטומטי וכל הרכיבים שנדרשים כדי לעשות provisioning בתור הענן הפרטי שלנו. זה דבר הראשון, זה באמת אוטוטו, אנחנו צריכים להוציא אותו, ואנחנו עכשיו מתחילים לדבר עם כל הספקים על הדרישות שלנו. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו מאפיינים כמה use case כדי לבדוק איך להוציא כמה סביבות של טסט ותחום ייצור מחוץ הבנק, כמובן בהתאם לרגולציה. אנחנו רוצים כרגע לבדוק את המשמעות הזאת, אפילו במיין פריים, אם זה אפשרי. אנחנו כבר התחלנו לדבר על הנושא הזה. סביבות שכרגע עד עכשיו לא הצלחנו להקים בגלל בעיות תקציב וכו', אנחנו כרגע בדיוק מאפיינים את זה ומסתכלים על זה. כרגע אנחנו בדיוק בצומת לבדוק אם אנחנו נשארים עם המייל שלנו, שהוא לא תוסנות, או ללכת להחליף אותו, וכל שנה זה חוזר, וכרגע אנחנו בודקים למה לא להוציא את זה החוצה. כמובן צריך לפתוח תיק מול בנק ישראל וכו', אבל אנחנו קוראים כל מסתכלים מהצד של הביזנס קייס, אם באמת יהיה ROI לעשות את זה, ולהוציא מזה כקומודיטי החוצה. אני מדבר ברמת הארגון, ברמת אינטרפרייז שרוצה לעבור לענן. צריך, כפי שציינתי, אנחנו כארגון בנקאי עושים הבחנה בין הענן הציבורי לענן הפרטי. אז אם אני מתייחס לענן הציבורי, ששם נושא הרגולציה עדיין צריך לתת מענה ליכולת שלנו לעבור, אבל מהניסיון שצברנו עד עתה בשירותים שונים, שראינו שקיימות כמה שאלות יסוד שצריכים להתייחס אליהם, הספקים כדי לתת מענה לארגון גדול. אחד מהם זה היכולת לתת תשובה לרמת השירות, ליכולת לטיפול בתקלות, היכולת לתת חוזים שמתאימים לארגון, היכולת לענות על שאלות ההמשכיות העסקית, לעבור מאתר לאתר, היכולת שלנו לבחור את הספקים שלנו. כל אלה שאלות יסוד בניהול של אינטרפרייז ו-IT, שאנחנו עדיין בתחושה שהענן הציבורי לא נותן להם מענה, או לא ראינו את המענה מתוך הענן הציבורי. ומה שקשור לענן הפרטי, שהוא יותר רלוונטי כרגע למה שאנחנו פועלים, ויש לנו ניסיון רב בנושא הווירטואליזציה, שזה השלב הראשון והבסיסי, אנחנו רואים שכאשר אנחנו מגיעים ללבל של אוטומציה, שהוא בעצם המקום שאתה רוצה להגיע אליו כשאתה מדבר על ענן, אנחנו רואים שעדיין הכלים שצריכים לעשות את האינטגרציה בין הקצאות הווירטואליות של הווילנים בתקשורת והלונים באחסון, והשרתים והתחנות עבודה, עדיין אנחנו רואים שאנחנו נמצאים בשלב ביניים שבו הרבה מאוד עבודה ידנית עדיין צריכה לעשות כדי שנתחיל ליהנות מהתהליך הזה, ויש לנו עוד דרך לעבור. על מנת שנוכל לממש ענן ציבורי, נדרשים כמה דברים בסיסיים לפתרון, שלצערי השוק עדיין לא הגיע אליהם. דבר ראשון, פתרון של בעיית חיסיון המידע. המידע הרפואי הוא מידע מאוד רגיש, וההוצאה שלו לענן היא מאוד בעייתית מבחינת הרגולציה ומבחינת היכולת של הכללית לקחת הסיכון של הוצאת המידע. דבר שני, זה שיפור משמעותי ברוחבי הפס. היום כשאני עובד ברמה מקומית, אני עובד ברוחבי פס של סדר גודל של 1 ג'יגה. הוצאת המידע לענן ציבורי תוריד בצורה משמעותית את רוחב הפס בסדרי גודל, דבר שיפגע משמעותית ברמת השירות שאני נותן ללקוחות שלי. ודבר נוסף חשוב זה הנושא של אינטגרציה. הוצאת יישום בודד לענן תחייב השקעה גדולה מאוד באינטגרציה שלו עם המערכות הקיימות בתוך הארגון, דבר שהופך את העניין לא לכדאי.